לא, חלבון חשוב לכל מי שמתאמן. מחקרים מראים כי במצבי דיאטה וחיטוב, תזונה מואשרת בחלבון הביאה לשימור רקמת שריר רבה יותר בתהליך ההרזיה, בהשוואה לצמצום קלורי ללא העשרה בחלבון. למתאמנים, הפקטור החשוב ביותר הוא כמות החלבון היומית בתפריט. חשוב לצרוך חלבונים לפני או לאחר האימון, לפי הנוחות ושעת האימון. אם מסיימים אימון מאוחר ולא רוצים לאכול לאחר מכן, בהחלט אפשר לאכול ארוחה חלבונית גם לפני האימון. אבקות חלבון נמצאות בכל פינה בחדרי הכושר. זה אומנם פתרון טכני נוח לחלק מהאנשים, אבל אם אתם מצליחים לאכול ארוחה מתאימה לאחר אימון, אתם יכולים ליהנות מצריכת מזון טרי ומתחושה פסיכולוגית של ארוחה, אפילו קטנה ומסביעה יותר, ועדיין לצרוך כמות מספקת של חלבון.